הסיפור שזכה לשם מרקו פולו כשהוא פורסם כתחקיר בינלאומי בימים האחרונים, אבל פרטים נוספים שאנחנו מביאים חושפים עוד טפח מהדרך באמצעותה איראן מנסה לפגוע בישראלים ויהודים ברחבי העולם, באירופה בפרט ובגרמניה ובצרפת במיוחד, כי אלו המדינות שבהן סוכלו פיגועים במסגרת האירוע הזה. אנחנו מדברים על זוג שפעל בשליחות איראנית, ניסה להתנקש בחייו של יועץ ביטחוני כאן בפרברי פריז, גם של ישראלים יהודים מתוקשרים במינכן ובברלין. הוא לא הצליח לעשות את זה, בן הזוג של אותה אישה שפעלו בשליחות איראן, והם בסופו של יום נעצרו בחודש מאי וגם הוגש נגדם כתב אישום. זו הייתה משימה מאתגרת, כי לפי מה שאנחנו מבינים, המידור בתיק הזה היה מידור ברמה גבוהה. הם לא היו מקושרים באופן ישיר למפעילים שלהם, אלא הכל היה דרך צד שלישי. באיראן מנסים להפעיל סוחרי סמים ועוד כל מיני פושעים לבצע את המשימות המלוכלכות האלו, וכך גם אנחנו מדווחים הערב אותו בן זוג גויס כשהוא שהה בכלא בעקבות רצח במרסיי לא היה שותף. אז בשורה התחתונה, כל הפיגועים האלו סוכלו. בגרמניה גם הקשיחו את הגבולות היבשתיים בעקבות סדרה של סיכולי פיגועים בשבועות האחרונים. כתב אישום הוגש נגד אותו הזוג, ולצערנו איראן לא תפסיק במשימות שלה. נקווה שגם הבאות יסוכלו על ידי כוחות הביטחון ברחבי העולם. נעתי, תודה רבה.